מזון מהיר מדבר הספק לא תוכנית בטלוויזיה זה מתקתק ונוצץ שמנסים לייצר כוכב בשמונה שבועות זה לא מפסיק לזוז רק מתקדם ובועל חכי עוד רגע לפחות שוב הבוקר מתעורר ועוד כותרת בעיתון המלחמה אולי תחזור בסוף הקיץ זה לא מצליח אבל מזמן כבר נגמרו לי הדמעות יש פה אלפי עונים ולא על אחד של מסעים אני אומר לך אומן תקחי יותר מתעייר הרי חיים פה רק 80 שנה אם נגיע לקרות נכון זה קצת קשה שמתחתן ואז נהיה לי אני קורא לה